כששאלתי את סבא שלי איך הצליח לאהוב את סבתא כל כך הרבה שנים, ענה לי לרמה, אהבה זה כמו גבינה, היא אין לה תאריך. אחר כך הגיעו שוב סיפורי המעברות. סיפר איך ראה את סבתי אז בת 15, הוא רוחצת את אחיו שלה עם אותה ליפה. יומיים אחר כך הביא לליפה חדשה. כשאמר לו שהיא לא לוקחת דברים מגברים שהיא לא מכירה, ענה לה, מבעלך מותר לך לקחת. הוא סיפר לי בעיניו זרחו. כאילו לפני רגע הכיר אותה שוב באמצע המעברה. כשבאה הזקנה על סבתי וסירי קוסקוס, ריים ומקציצות כבר לא היו על הגל. היה מתעורר סביב מוקדם בבוקר, יוצא אל המרכז וקונה עוף מוכן. אחרי שהוציא ממנו את העצמות, היה לוחש לה, תפתחי את הפה שלך, היוני. הנה, טעים לך ככה, נכון? והיא בעיניה היפות מעמל החיים, לכלוך המעברות ורוע הזקנה, הייתה אוחזת בידו ולוחשת לו בין ביס לביס, בטח טעים, טעים כמו הלב שלך. בשבעה, כששאלתי את סבא שלי אם גם היום יש אהבה כזאת, ענה לי, אהבה זה לא גבינה, אין לה תאריך. הסיר תמונת סבתא מהקיר, ואימי היא מחייכת באחד מביקוריהם בתוניס. הצמיד אותה לחזה שלו, הביט בי שוב ולחש, אבל מה ביתי? היום כבר אין גבינות כאלה. והסתיר דמעה סוררת אותה.